שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו בערב חג השבועות, ואנחנו היום נעסוק בנושא מחורבן ושממה לבניין ותקומה. אתם מתארים לעצמכם משפחת אלימלך שעברה טלטלה גדולה מאוד, ובעצם איבדה את הכל. חזרה חסרת כל, חוץ מאשר אדמה שנשארה לה פה בארץ, שדה, אשר היא מנוכרת, מתנכרים אליה. היא בגדה בעמה, בגדה במולדתה, הלכה למואב, מקום שבו לא יבוא המוני המורים יקל השם. כמובן שהיא ובעלה ובניה. וכך מתגלגלת לה עד השיקום, התקומה, הגאולה, הישועה. ותקראנה לו השכנות שם לאמור, יולד בן לנעמי. נוצר תיקון. זה מתאים לנושא, מחורבן ושממה לבניין ותקומה. הגמרא במסכת ברכות שואלת, מה רות? והיא משיבה, אמר רבי יוחנן שזכתה ויצא ממנה דוד שריבה לו הקדוש ברוך הוא בשירות לתשבחות. כמובן אם ניקח את המילה רות, רש שריבהו וו, עוד משם השם, תו, שירות לתשבחות. אוקיי, הבנו את המילה, אבל מה השאלה ומה התשובה? מדוע קראו לה רות? האם קראו לה על שם שבעוד ארבע דורות יצא דוד הנין, שהוא מלא שירות לתשבחות? למה אנחנו קוראים לזה רות? מה השאלה? אבל רואים בהמשך אולי רמז לשאלה. כל זה הגמרא בברכות מסכת בדף זין עמוד ב'. מן הלן דשמה גרים, זו שאלת הגמרא, מניין לנו שהשם גורם? אמר רבי אלעזר, הנה פסוק, לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ. ותהילים פרק מ"ו. אל תקרא שמות אלא שמות. עצם העובדה שהגמרא שואלת מן הלן דשמה גרים, זאת אומרת, מניין לנו שהשם גורם, אז זה מביא אותנו לחשוב שעצם העובדה שקראו לה רות, זה יצר את העתיד של דוד שריבה לו קדוש ברוך הוא ותשבחות. כלומר, מה? על ידי כך שאני קורא באופן מסוים, מתרחשים דברים? או הכוונה היא שרוח הקודש או איזושהי נבואה? לא ברור. אבל עוד יותר מוזר מאוד, וגם לא הגיוני, ההוכחה שרבי אלעזר מביא. הוא לוקח מילה בספר תהילים. לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ. שמות, פרושו שממה. ואיך אני יודע? מן ההמשך. קשת ישבר, קיצץ חנית, עגלות ישרוף באש. כלומר, יש פה השמדת כלי מלחמה. אז איך לוקח רבי אלעזר את השורש שין ממם, שזה שממה, הופך את זה לשם? אל תקרא כך, אלא כך. כלומר, בוא נשנה את מה שכתוב. ואם שינית, אז מה? מצאת מקור? כך מוצאים מקור על ידי שאתה משנה משהו לפי מה שאתה רוצה? זה בערך כמו לקלוע באיזשהו מקום, ואחר כך לצייר את העיגול מסביב. על פניו, זה צריך באור עמוק. אבל אנחנו נעבור לאט לאט ונראה שהמילה שם היא לא בדיוק רק כינוי שקוראים לאדם בשם מסוים, אלא זה מבטא עוד משהו. וזה מבטא משהו שהוא הפוך מן השממה. כלומר, בניין, שיקום. אבל עוד לפני כן, המדרש הזה, אל תקרא כך אלא כך, אנחנו נפגשים איתו כל יום, אנחנו אומרים בבוקר, אל תקרא בנייך אלא בנייך, ורב שלום בנייך. אז מה פירוש אל תקרא? המקור של המדרש הזה הוא בפסוק במגילת רות, שאנחנו נקרא חג השבועות. אומרת להם נעמי, לכולם,
שאמרו להם, הזאת נעמי, ותומנה, ותומר עליהן, אל תקרן עלי נעמי, קרן עלי מרה, כי אמר שדי לי מאוד, אני מלאה לך, דברי כמה שיבה אני השם. כלומר, אל תשנו את השם שלי, אבל השם שלי כבר לא מבטא את מה שאני חיה בו. נעמי, נועם, אצילות, עדינות, אני היום ענייה, שפלה, יפפה, קורת גדים, מילי משפחה, עם קלה מואביה, עם מבטים עוינים שבגדתי בעמי ולא עזרתי להם בשעה שהיו צריכים את עזרתי. אז זה לא נעמי, קרנה לי מרה, כי אמר שדי לי מאוד. אז פירוש הביטוי, אל תקרא כך אלא כך, אין הכוונה, תשנו את השם, אלא תסתכלו מה קורה מאחורי השם. אז שחזל אמרו, אל תקרא שמות, אלא שמות, ראשון זה אומר, תסתכלו, מה יש מאחורי השממה? אז אם אנחנו רואים כל יום, אל תקרא בנייך, אלא בנייך. ראשון, תסתכל מאחורי הבן, ותבין שיש פה בניין המשפחה, אז אל תקרא בנייך, אלא בנייך. אז אם יש בני ישראל, הם בונים את עם ישראל. לכאורה, מה הקשר בין שממה לשם? אז שוב עם גילת רות, נלך לסוף המגילה. ותקראנה לו השכנות שם למור, יולד בן לנעמי. מה זה למור? כלומר, אז מה שכתוב, ותקראנה לו השכנות שם, אין הכוונה שם כינוי, אלא אמירה, שפה נולד בן לנעמי, לא לרות, כאילו המשפחה השתקמה. זה השם. ואחר כך ותקראנה שמו עובד, זה השם הפרטי שלו. אז יוצא, שאנחנו כאן חוזרים אל פרשת הייבום שכתובה בתורה, והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת. כלומר, יש פה כאילו החזרה של נשמת המת, יש פה שיקום של מי שנפטר ללא בנים. ואם הוא לא מסכים, אז היא אומרת כך, מעין יבמי להקים לאחיו שם בישראל. אז זה לא השם הפרטי, אלא המשך, בניין, שיקום, שחזור. אם כך, אז מה פירוש אל תקרא שמות אלא שמות? אל תקרא חורבן אלא בניין? מה? כשאתה רואה חורבן, אל תגיד חורבן אלא בניין? הכוונה, בעומק החורבן יש עתיד של בניין. ולא רק זה, אלא הבניין הוא גורם את החורבן. איך? אם ניקח חציץ או ספל זכוכית עם מים ונניח בו גרעין של אבוקדו, כעבור שבועיים הוא ייבקע ואז יצא ניצן ירוק. מי גרם למה? הניצן הירוק, הוא בקע את הגרעין הקשה. כשילד נולד והאמא עוברת תהליכים לא פשוטים, מי גורם לכל התהליכים האלה? הילד שעבור לצאת, כלומר הבניין שעומד לצאת הוא בעצם מבקיע החוצה. כשאדם רוצה להחליף בניין בין קומה אחת למגדל בין 100 קומות, הוא צריך להרוס את הבניין ולהרוס את היסודות שלו, כי הם לא מתאימים ל-100 קומות, ואז לבנות יסודות חדשים. כלומר, כדי להגיע לבניין, אנחנו צריכים להרוס. אז המטרה היא הבניין, והאמצעי הוא הרס. אז כשהגמרא אומרת, אל תקרא שמות אלא שמות, כלומר, כשאתה מסתכל על המילה, שמות או שממה, תדע שלפנים בתוכו יש תוכנית של בניין שהיא גרמה את ההרס. וזה הפירוש של מנה לן דשמה גרים. מנין לנו שהבניין הוא גורם את ההרס. הבניין העתידי גורם את ההרס העכשווי. ולכן שם השם מופיע י' כבבקה. לכו חזו מפעלות השם, לא כתוב מפעלות אלוקים. כי שם השם הוא שם רחמים, י' כבבקה, אלוקים זה מידת הדין, יש פסוק אחר בתהילים, לכו חזו מפעלות אלוקים, נורא עלילה על בני אדם. אז אם כתוב כאן שם שהוא רחמים, משמע שבאמת הרחמים והבניין העתידי, הוא גורם את ההרס העכשווי. כשהגמרא שואלת מה הירות, פירושו של דבר, מה הסיפור של מגילת רות שגרם לכל ההרס הזה של המשפחה? התשובה היא, דוד המלך שעומד לצאת, והוא בעצם יצר את כל מה שהתרחש. השאלה היא, אי אפשר שיהיה אחרת? אפשר שיהיה אחרת. אם משפחת אלימלך בארץ היו פותחים את אוצרותיהם, מחלקים מזון לכולם, אז היא הייתה שומעת משם על אנשי החסד בישראל, והיא הייתה מגיעה כעת כשלא עשו כך.
אז הם גלו ואהבות להליך של איסורים היום בנורא, ואז הם הביאו אותה פיזית לכאן. וזה מה שהגמרא אומרת, לא יגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות, אלא כדי שיתבשרו עליהם גרים. היה אפשר שהגרים יבואו בדרך אחרת, אלה שמקימים פה מדינה שכולה, ששומעת לדבר השם, והיא מסגשגת וכל הברכות, ואז הגרים באים מעליהם, כיוון שלא זכינו, אז היינו צריכים לגלות ולהביא פיזית את כל אותם ניצוצות. נסיים בפסוק בישעיהו סמך ב', וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך, וקורא לך שם חדש, שימו לב, שם, אשר פי השם יקובנו. ובהמשך כתוב, לא יאמר לך עוד עזובה, ולרצך לא יאמר עוד שלמה. הנה בדיוק, אל תקרא שמות, לא יאמר עוד שלמה. כי אם קורא לך שם חדש, אשר פי השם יקובנו. גם אנחנו שעברנו את כל התהליך הקשה של הגלות, של הפירוק של עם ישראל, זה כדי להקים אותו על יסודות חדשים, יסודות אמוניים, יסודות של קרבת אלוקים, חיבור עם העולם. אני רוצה שנזכה לכך, חג שמח.